פרשת קורח, כן, מי לא מכיר את הסיפור של הניסיון המרד והמהפכה הראשונה ביהדות, בדרך כלל מספרים לנו שהסיבה היא פה פוליטית, כן? קורח לא בא לו טוב שמשה מוביל, למה אתה? זה גם כתוב, קורח בא ואומר, למה אתה? הרי כולנו היינו בהר סיני, השם נמצא בתוכנו, כולם קדושים, למה אתה משה מוביל? הוויכוח הוא פוליטי על פי המפרשים, אני אבל ברשותכם הייתי רוצה להביא אולי פרשנות קצת אחרת. תמיד היה לי קושי עם הסיפור הזה של קורח, האם באמת הבעיה שלו זה עם משה? המדרש מספר לנו שקורח היה בן אדם חכם, אוקיי? הוא ידע הלכות הפוך, היו לו שיטות חדשניות לפרשת ציצית, כן, זה בן אדם עם שכל בתוך הראש. אם יש לו שכל בתוך הראש, הרי קורח ראה את יצירת מצרים, קורח ראה את משה מדבר עם פרעה, הוא ראה את קריאת ים סוף, הוא ראה את מה שקרה בהר סיני. מה, הוא לא יודע שהשם בחר במשה? לכולם זה ברור. אולי לא כל אחד רוצה לקבל את זה, אבל לכולם זה ברור. אז הוא באמת קורא תיגר, מישהו חכם כזה, באמת הטיעון הכי גדול שלו זה לבוא ולהגיד, מישהו אחר יכול להיות, הרי האל בחר. אני חושב שיש כאן משהו אחר. אם תרצו, אני חושב שהבעיה של קורח זה לא בעיה, זאת לא בעיה פוליטית. אני חושב שלקורח יש בעיה דתית. אני חושב שהוויכוח של קורח הוא לא עם משה, אלא עם השם. המילה קורח, כן, חבוי בתוכה המילה חקר. קורח הוא חוקר. אם תרצו, הוא האתאיסט הראשון ביהדות. קורח, הבעיה שלו היא מילה שחבויה בתוך השם של משה. זה לא באמת עם משה, אני חושב. בתוך משה חבוי המילה השם. לחוקר יש בעיה עם השם. הוא מחפש את ההיגיון. אני מאמין שקורח, הטיעון הזה שהוא אומר כולנו קדושים, האל בתוכנו, זה טיעון סרק לדעתי. לדעתי מה שהוא בעצם אומר, שאלוהי הרוחות שלך, כן, האלוהים זה הטבע. קריאת ים סוף, יש לי הסבר טבעי לזה. המכות, יש לי הסבר טבעי לזה. הר סיני, הסבר טבעי לזה. זה העניין לדעתי. הוא החוקר קורח שיש לו בעיה עם השם. זה רק יוצא, בא לידי ביטוי דרך משה, ולכן לדעתי גם, משה בפרשה הזאת פעם ראשונה קורא להשם אלוהי הרוחות. זה שם הזוי, זה מוזר, פי אתה קורא לו השם, אלוקים, י' כ' ו' כ', מה זה אלוהי הרוחות? לדעתי זה שריד של השם שהשתמש בו קורח בצורה מזלזלת למשה, ואומר לו, אני כמעט יכול לשמוע את זה שהוא אומר למשה, אלוהי הרוחות שלך. זה בעצם טבע. ומשה קשה לו, בדיוק עברנו את חטא המרגלים, פתאום עכשיו את הניסיון ההפיכה, הוא אומר לו, אלוהי הרוחות. הוא משתמש במילים אחרות. אני חושב שזה העניין כאן. אם תרצו במחשבות אחרות, פרשת קורח, האתאיסט הראשון, שאגב, אין צדק פואטי יותר גדול מהעונש שהשם מביא להם. הרי מה השם עושה לקורח? רעידת אדמה, בולעת אותו אדמה. כביכול לבוא ולהראות, אני יכול להראות לך יפה איך אני השם שולט, אבל בצורה טבעית. 250 איש שהלכו עם קורח, אש שרפה אותם, היא לא אכלה אותם באמת, אנחנו כתוב שהם שיחקו עם קטורת, שיחקו עם אש, נשרפו. אבל רק קורח בתוך האדמה חי, בתוך שאול, השם אומר לו, אתה החוקר, תדע לך, יש דברים שהם מעל הטבע שאי אפשר להבין אותם, הבעיה שלך קורח היא איתי, השם, לא עם משה. מחשבות על קורח ואפשרות אחרת לבעיה שיש לקורח, אולי לא עם פוליטיקה, אלא בעיה עם הדת, בעיה עם השם, אתאיסט הראשון אולי ביהדות, שבת שלום.